עושים? זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא אוסר על בני ישראל להתגרות בבני עשיו שהם יצאו במצרים בדרך. אם הם לא מרשים, אל תריבו איתם. אוי חל תשברו מאיתם מהקצב ואכלתם. אוי חל מה? אם אתם רוצים אוכל, תקנו מאיתם, אל תגנבו. אכלתם גם מים, תירחו מאיתם מהקצב ושציצים. לא לעשות להם שום צרות. תביאו את פרנוסה. פרנוסה. רגיל, לא, לא רק פרנוסה. תקנו רגיל. הבנתי. לא לגנוב. כי אדוינו אלוהיך ברעך ובכל מעשה ידיך. יודע לך תוכל שם מדבר הגודל הזה, זה הרבה עם שונו. אדוינו אלוהיך ומוך לא חסר אותו דובו. אז מה יש? אז זה מה שהוא אומר. יש לכם ברוך, לא חסר לכם. זה מה שהוא אומר. שלמו. לא. אל תהיו כפוי את טויבו. לארו הסכילו אתם עניים. אלו הרע עצמכם השם. אל תהיו שנוררים. כפוי את טויבו. תשלמו. כיבוש השם, לא. מה הוא אומר? שקונים, לקנות את האוכל מהם? לקנות, תוציא, מה יש? תשבור אותך ברוך. לא, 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 לא זה הרבה. לא זה נראה? לא, לא זה העניין. היינו, זה חילול השם. מה? זה חילול השם. אתם עשירים, ואין כסף, אז לא הוא בירך אתכם, לא? לא, לא, לא. השם הוציא אתכם ממצרים. מה, ואין לכם? והוא זרק אתכם ככה במדבר. כמו כלבים. כמו כלבים. תבואו כמו ג'לטמנים. לא, לא, תראו שהשם נתן. תבואו, יש לך כסף. כסף, כסף, הכל. תראה שהוא לא רוצה דין ממצרים, אתה רואה? אני מפקר. אתה רואה? חיל השם. חיל השם, לא זוג יש, חיל השם. בגלל זה השם אמר לה, תכנו. מעניין. בנה במשפשר. רשע זה אוקטור, רשע, זה כבר רשע, זה כבר רשע. איפה רשע? הנה, לפי כוח לא תכפרו אסטוי ווסוי. להרוס, כאילו אתם עניים, אלא ראה עצמך מה שירים. אתם ממש כואבים, אתם מעזרים את הדברים שהשם הוציא אותי מגדריים, תראה מה שהוא עשה לי, תראה. זה נורא, ביקן זה אני יודע. מה, אתם בני בחרף? זה מזכר חומר? בגן סגרות? כן, כולם אומרים את זה, כולם. בסדר, ראיתם. אז בנה בו מסכינו בני ישראל שמסירים דרך הרוב ומלך מצוגו בבניך ובנה בו דרך נדבר מויום. אז השם אמר, ואמר אדוני אלי, אל תוצר עצמו יום. ואל תסגור בו מחום, למה? כי לבני לא ייתן לכם מעץ ירושו. אבא, כי הוא יודע שזה לא ייתן אותו, כמו אותו דבר, לא יודע לא ייתן. בקשו, לא ייתן. מויוב, זה לא ייתן? לא ייתן. כי לא ייתן נסע את ישראל. מויוב, זה לא ייתן? כן. זה שייך להם, זה שייך להם. רוס המויבי הגיע מלויט? לא, העיר שייך אליו. העיר, העיר, מויוב שייך ללויט. מויוב שייך ללויט. כן, כן, כן. הנה, הנה, אוהים הם נאופון מיושבו עם גודל ורב רום כאנוקים, ירפו הם יכול... והמויוב הם יקרו להם אימים. מה זה אימים? קראו להם את השם אימים, ובישר יושב אחרים לפונים, הנה, הוא מייזו לראשו, וישביד עם אין שתחתם כאן שאתה רואה. אתה מבין? זה מה שהפוסק לבד. אז מה יש מויוב זה לויט? לא מויוב זה לויט. לא כתוב שמויוב זה לויט. אני מודים שזה לויט. לא, לא, לא מויוב יצא מלויט. זה שייך ללויד. לא, לא, כך כתוב בתורה. כי לבני לויד נסעתס או ירושו. בסדר, אז הם למעשה יושבים שם. יושבים, כן. בסדר, זה אותו מה. שירות המואביה מגיע מלויד. מסתובת. אולי גם עגלון השמן מגיע מלויד. שמי אחר אותו, עוד בן גיירו. מי זה היה שם? בטח, נו, בטח מלויד. למה שלויד הרי היה שיקר. והוא יצא ממנו. אין לה, מויוב, זה תרגיש מויוב. הוא התחתן עם הבנות שלו. ומי יצא מזה? מויוב. אמא נראה. אמא נראה. כך כתוב בתור, לא? בואי, אני לא זוכר כבר, שכחתי. כן, אתה שונה לך היה שהוא יגר. אמא נראה. כן, כן, מי נולד באמת שכחתי? שתי ילדים. אמא נראה. באמת שכחתי. מי יצא? באמת? חצי שם מי יצא. כן. נו, איפה זה? נו, יח. שרתה, יין, יין, יח. הנה. ומי נולד? לא כאן, זה לא היה כאן, זה היה... לא, זה כאן, לא, לא. איפה נולדו? לא, אחר כך כאן. מה, שהוציא, שהמלוכים מגיעים להוציא את לואיד שמה מהמסדום? כן. נו, איפה זה? נו, מה כתוב? שמה כתוב ש... למה זכרו לי שזה רשום בחלק ה... אחרי זדוי. למה? איזה, מה חושבים שם איזה כתקום? לא נולדו את הישמות, לא? עוד רגע. איפה בא? אני חושב שזה כאן. חום, הנה, לא, זה חום, איך קוראים? חום.
מחפשים לואית. לואית שהתחתן עם הבנות שלו. זה יצא אמנו. לואית, לואית, לואית. לא, לא לך, לואית, לואית. זה אחרי איפה שכתוב שהיה... הוא שתה יין, נו. כן, כן, הוא דוסגווה נוח דם ואיסטוס. אמרו, הנה מויו, לא חושב, מויו שרצה לקרוא את העין הימנית לבני יובי שגילה ומויו, ואיזה צרות הם עושים לבני ישראל. הרבה ישמעו. מה אני אעשה? אוהים עם לפונים יושבו, עם גודל ורב רום כאן הוקים. כן.